היו מאוד קשוחים. כן, דיברו גם עם עובדים ושאלו אותם שאלות. הם הגיעו מאוד ככה, החזות שלהם הייתה מאוד קשוחה והם היו רציניים. נגעו בכל הנקודות של החברה, החל מהתוצאות של החברה, דרך המשאב האנושי, הלקוחות, הסביבה, האסטרטגיה. אז זה לא היה פשוט, שופטי התחרות על הפרס הלאומי לאיכות ומצוינות הלכו השנה על הסטנדרט האמריקאי הנחשב לקשוח בעולם. הם הסתכלו על הכל, הם הסתכלו על איך אנחנו מטפלים באנשים שלנו, איך אנחנו, איזה תהליכים יש לנו כדי להבטיח את איכות המוצר. הפרס על האיכות הוא לא פרס פשוט, הוא פרס קשה. קשה מאוד אפילו. מערך ההחזקה של חיל האוויר ברמת דוד נכנס לתחרות כשמולו מתמודדים עוד שני מערכי תחזוקת מטוסים של החיל ועוד 9 חברות אזרחיות. יכול לנסות להבין מה גרם לחברי ועדת הפרס לבחור דווקא בכם? אפס טעויות. בזה אתה לא יכול להיכשל, לא יכול לטעות, לפגוע אלפא בפעם הראשונה. מסתבר שזה לא מובן מאליו. זה משהו שצריך לעבוד עליו קשה כדי להגיע אליו. וצריך לדאוג לזה שבאמת אתה תהיה באפס תקלות. ועל האפס הזה אתם מקבלים את הפרס. כמעט בוודאות שכן. תשובה חלקית. מהבדיקה שערכנו מול השופטים שחקרו את מה שקורה במוסכי התחזוקה של היחידה הזו, דווקא משהו אחר נתן למקצוענים האלה פור על המתחרים. הפתיע אותי המעורבות של החיילים השונים בכל התהליכים ובכל מה שמתבצע בבסיס. כל חייל פה, אנחנו מתייחסים אליו בפן האישי. אנחנו נותנים לחיילי חובה להתבטא, להגיד אשר הליבם. וככה אנחנו מצליחים בעצם לטפח כל אוכלוסייה ואוכלוסייה. אתה רואה את זה בפירוש. את הנושא הזה של המעורבות. מכון התקנים הישראלי הוא זה שלקח חסות על מה שנחשב לפרס היוקרתי ביותר בישראל, בכל הקשור לאיכות ומצוינות של חברות בתעשייה. השאיפה היא להגיע למצוינות הכי גבוהה שאפשר, ולכן הקריטריונים הם לא פשוטים, לא כל אחד יכול לגשת לתחרות. במכון התקנים הישראלי זיהו בשנים האחרונות שעצם קיומה של התחרות מעודד חברות להשתפר, להצטיין, אולי, אולי, לזכות בפרס החשוב הזה. מי שזוכה זו חברה שבדי-אן-איי שלה יש את האיכות המצוינות. הם חושבים, שואפים, הם בדרך כלל מתכננים להגיע לטופ. כשלמנהל האיכות של חברת האלקטרוניקה ניסטק נודע על התחרות, היה לו ברור שהם עונים על כל הקריטריונים למצוינות. אספתי את כל העובדים, הסברתי להם מה משמעות הפרס, מה צריך לעשות כדי לזכות בפרס. כולם אמרו לי, מוטי, אנחנו איתך. שנה ארוכה הפכו כאן השופטים כל נתון וסרקו את ניסטק במסרקות ברזל. אחד הדברים שהדהימו אותנו זה האווירה המשפחתית שהייתה באמת בניסטק, שמשליכה על כל העובדים בחברה. וסיפורים כאן לא חסר. ניסטק חברה משפחתית שהפכה למשפחה גם עבור העובדים שלה. יש לנו מנכ"ל, הכל עובר אליו, הוא יודע כל עובד ועובד איזה בעיות יש לו, ואנחנו פותרים את הבעיות מהשורש. אולי זו הסיבה שיותר מ-60% מהעובדים מניסטק הם ותיקים שמגיעים לעבודה כאן כל בוקר כבר יותר מ-10 שנים. אנשים נכנסים לפה, הם לא יוצאים. הם לא יוצאים. כיף להם. אני מאוד אוהב את העבודה שלי. מאוד. יחס אישי לא מניחה. וכבוד. המנכ״ל, מה נשמע? מה ענייני? הכל בסדר? וזה נותן לך את הביטחון והרגשה טובה כמו שנותנים לי? אני רוצה להיות מחזרה. המנהיגות, לא רק המנהיגות לאיכות, המנהיגות באופן כללי היא באמת בולטת. מהמנכ״ל ועד הסמנכ״לים, והנושא הזה באמת משליך על התוצאות של החברה, ואנחנו ראינו תוצאות של חברה מעולות. שנים אחרי שלא הייתה בישראל כולה אפילו חברה אחת שעמדה בקריטריונים הקשוחים של הפרס, מוכיחות הזכות השנה שאיכות ומצוינות אלית הן מטרה שאפשר לשאוף אליה, משימה שאפשר להגשים.